מכניס לסופגניות פינה ג'חנות מלאווח פיצות סוכריות. כל לילה אותו סיפור מחדש. פיצה מלאווח. דווקא את הפרסומות זה לא נתקע. כאילו תראו, תקוע. מסויה עשוי. תגיד משהו לצופים. היי, W בצ'אט. אין, זה לא לייב. אין מצב שאני אגיע בטעות. אנחנו 3 תרנגולות. כשיהיה את התינוקות תשים את זה עליי, את המצלמה עליי, כן, ככה. שקט, שומעים אותך. אני יודע.